לזרוק, אז מה? זה אוכל. לא זורקים, עושים כדורי שוקולד. נכון, תמיד אחרי שאתם מדברות עם חברה שלכם, אז אתם חייב לפתוח פודקאסט. האמת, תחשבי. נעשה פודקאסט וישמעו אותנו, אנחנו נשב בכלא. שכן, מתאים לך לשבת בכלא אחרי פודקאסט. אולי כי אני את הצד השני בפודקאסט. מה זה? מה זה? איך אתה מסכן? אתם מבינים? היא מסוגלת לשבת עליי בכלא, איזה חברות. איזה תימניה, שימי עוד סוכריות. מה את מגזימה? כל החלק הזה בטוסיק לא עשית כלום. לא תכניס לו חרוזים לתחת. בוא נראה רק את האלה, את זה תשימי בסוף הבלוג. סיימנו לעשות את הכדורי שוקולד. ככה מכינים. יאללה, זה לא כזה מסובך כמו שזה. זה יפה, לא? כן, זה לא לגיל 24. איך בת 24? 24? יאללה, תעשי פה כלים. אני בחדר. יאללה, בואי.